יפה. עכשיו שלום לדביר רויטמן עם כמה בילויים לסוף השבוע. שלום דביר. שלום נטלי. בשמחה מאוד שאתה פה. טוב, ספרים בסוף השבוע הזה אחרי כל השיחה הזאת? ספרים, מעניין, וגם קצת מוזיקה. וגם קצת מוזיקה. איפה אנחנו מתחילים? הרבה הופעות. מגיעים אלינו איפה הילד, להופיע בתרבות ביוקנעם. איפה הילד? התפרקו, חזרו. כן, זהו, הם עוד פה, זה איפה הילד? זה שנות ה-90, לא? שנות ה-90 המתוקות, הלהקה החיה ובועטת. הוציאו עכשיו, לפני 3 חודשים, אלבום חדש. אוסטרליה בלוז, המתוק, שמחזיר אותנו לשנות ה-90. אני אישית שמעתי, זה פשוט מהמם, זה מחזיר אותנו, את כולנו, את כל מי שאוהב, שגדל עליהם. בוא נשמע גם אנחנו כמה צלילים okay. מהדבר הזה. איפה הילד שאנחנו מכירים? מה שעובר עליהם. כן. כן, מגיעים ליוקנעם. אז אלבום חדש וסיבוב הופעות, וזה קורה אצלנו ביוקנעם ב-50. ממשיכים עם גבע אלון. ממשיכים עם גבע אלון. אנחנו מגיעים לפטריה בקיבוץ דן. גבע אלון מאוד אוהב להופיע בפטריה. גם אנחנו אוהבים שהוא מופיע שם. זה מתאים לו, אווירה הקיבוצניקית. זה מתאים לו, הוא מופיע שם הרבה, הוא קיבוצניק לגמרי. אני זוכר הופעה שהוא התנתק לו כל החשמל, והוא ירד, הופיע עם הקהל. בפטריה. המשיך לנגן, בפטריה, לשיר. אז רגע, תן לו כמה צלילים ומשם תמשיך. בכלל עושה את רוב העבודה שלו באירופה, נכון? הוא עושה את רוב העבודה באירופה. ויש עדיין את האנשים שטוענים שהוא מנסה בכוח להיות ניל יאנג הישראלי. בסופו של דבר הוא הקליט עכשיו דיסק בספרד, שהוא מוקף בים ושמש, התנתק מהפלאפונים, מהמיילים. הוא מספר... ויצר, פשוט יצר. פשוט יצר. יפה, אז אנחנו זוכים לזה גם ב-50 בפטריה. מסיימים עם נורית גלרון, אם ככה היינו באירופה עכשיו עם הישראלי של הישראלי. ישראל הקלאסית, נורית גלרון, מגיעה לקיבוץ בית קשת. וזהו, אנחנו זוכרים אותה כמובן קרוב ל-20 אלבומים ב-40 שנה. ושנה שעברה עם ההופעה הקלאסית, עם החידושים של מוצרט וסשה ארגוב. כן, אנחנו נשמע ממנה רגע. יש מרחק בינינו, אתה הולך לישון מוקדם, אני בלילה... אנחנו מתרפקים על הצלילים, אז את זה אפשר לראות ברדיו בר ב-60. יפה, דביר, אני מודה לך על 3 ההמלצות האלה, תודה רבה. תודה רבה.